שלום לכולם. אני בעצם רוצה לדבר איתכם קצת על האילומינטי, כי אני רוצה לדבר בתכלס על דברים שהם לא רוצים שאנחנו נדע. זה ארגון בתכלס שרשמית היה פעם פעיל ורצה לקבוע סדר עולמי חדש, וכל הקונספירציה מאחורי האילומינטי זה שאומרים שהם עדיין קיימים והם מושכים בעצם בחוטים, אפשר להגיד, והם בעצם קיימים בתוך כל הארגונים כדי ליישם את התוכנית שלהם, העתיקה הישנה של סדר עולמי חדש, אוקיי? ועל הדרך כמובן הם סוגדים לשטן, סוגדים לאלילים, אולי אפילו חייזרים, יש כל מיני תיאוריות מעורבבות בזה. אין הרבה דברים ישראלים שמדברים על האילומינטי, כאילו אפשר, הם מחפשים מוצאים, אבל בתכלס החלטתי קצת לדבר על כל הקונספירציה וכל הדברים האלה, ולהתחיל מן הסתם האילומינטי, אבל אני לא הולך לחפור יותר מדי על האילומינטי, כי יש מספיק מידע שם, אני רק פשוט אתן איזשהו מידע בסיסי כזה, כי לא נראה לי שאפשר להמשיך הלאה לקונספירציה ודברים כאלה, אם לא מתחילים לפחות מזה. אז כמו שאמרתי, אחד מהתיאוריות הנפוצות ביותר זה שבעצם השליטים שלנו סוגדים לשטן. יש הרבה הוכחות לזה באינטרנט כמובן, יש הרבה ספרים על זה לפני שהיה אינטרנט, אבל האינטרנט יותר תפס ויותר כאילו הכניס לכולם מודעות לזה. אחד מהדברים החזקים שקרו באינטרנט לגבי הקונספט של שליטים שסוגדים לשטן זה בוהמיאן גרוב. מי שמכיר את אלכס ג'ונס ואת הסרט שהוא עשה, שהוא כביכול פורץ לבוהמיאן גרוב, שזה מין מקום כזה שכל השליטים בעולם וכל השחקני קולנוע מפורסמים וכל המפיקים וכל האנשים בעלי, כל המנכ"לים וכל האנשים הגדולים והחזקים שמחזיקים את העולם, העשירים מפורסמים, נפגשים שם בעצם, עושים איזשהו טקס פולחן ישן עתיק כזה ומסוגדים לאיזשהו פסל ינשוף כזה, משהו לא ברור. לטקס קוראים לשרוף את האכפתיות שלך, משהו כזה, cremation of care, פטר מהאכפתיות שלך, משהו כזה, והם שורפים שם איזשהו משהו שהוא דמוי קורבן אדם או לא יודע מה, לא ברור מה הולך שם, אם זה דמוי או לא, יש כל מיני תיאוריות. נורא מוזר, נורא מפחיד, נורא לא ברור מה כל השליטים וכל העשירים של העולם וכל הפוליטיקאים עושים באמת שם. וכשאלכס ג'ונס צילם את זה, בשנת 2000 אני חושב או משהו כזה, כשהוא צילם את זה ופיץ את זה, זה די זעזע את העולם. והתחיל את הגל היותר רציני של קונספירציה. יש הרבה עדויות של המון בכירים לשעבר ואנשים רגילים, דברים מזעזעים שהם עברו וכל מיני דברים הזויים ומוזרים שמעידים בעצם על זה שהשליטים שלנו סוגדים לשטן. כמובן שיש את הגישה האתאיסטית, מדעית, בסופו של דבר נורא נגד כל הדתות ולא מאמין בשום נשמה ובשום דבר שקשור לרוחניות, שזה כביכול כל הקונספירציה, שזה כביכול כל הקטע שסדר העולמי החדש הוא כביכול אתאיסטי, הוא בוגר, הוא מדעי, הוא חכם, אבל בעצם על הדרך הם מוכרים לנו בעצם את הנשמה. אז זה כאילו, הקונספט שמוכר את הנשמה לשטן, זה כאילו כבר נהיה סוג של פשוט לאבד את האמונה. לא יודע אם את האמונה, לאבד את האמון, לאבד את הרעיון הזה של נשמה, של מי אתה, מה אתה, וכאילו, כי אם אנחנו רק חיות, אז בטח שזה קונספט שטני, כי אז אנחנו רק חיות, אין שום השלכות למה שנעשה, והכל בסדר, אנחנו פשוט יכולים לפגוע אחד בשני. וזה בעצם הגישה המדעית איפשהו, אז כאילו זה גם חלק מהקונספירציה. וכמובן תעשיית הבידור, שזה תעשיית השקר, שזה עוד יותר מחזק את הקונספט בעצם, שכאילו שוטפים לנו את המוח, ואנחנו בעצם מעריצים שקר ומעריצים זיוף, וכמובן דוחפים לנו שטיפת מוח, ומפתים אותנו דרך סקס ודרך כל מיני דברים כאלה, כדי לקחת את תשומת לב שלנו, ולהכניס לנו תכנים שבכלל לא קשורים למה שהם בכלל השתמשו כדי לפתות אותנו. קונספט שטני, קונספט של פיתוי, קונספט של שטן שמפתה אותך, וכן, תעשיית הבידור, וכן, כל הממשלה, וכל הדברים האלה שיש סביבנו. וכמובן סמלים. סמלים זה משהו שאנחנו יכולים בכל מקום כבר לראות, הדגלים שלנו, כל סמל שאנחנו יכולים להסתכל עליו שהוא ממשלתי, צבאי, חברתי, כל הדברים האלה, כל סמל שהוא מוצלח, תאגיד, מפורסם, כל החברות הגדולות. מסתכל על הסמלים האלה וכל קונספירציה נכנסת כמובן גם שם. יש את העין שרואה הכל שכולם מדברים על זה, שזה יכול לסמן מיליון דברים כבר מרוב כל התיאוריות שיש, אבל זה אחד מהסמלים היותר חזקים שמסמלים את כל הקונספירציה ואת כל הבלגן הזה, שזה בעצם השאלה של מה זה העין הזאת ומה היא עושה שם בדולר, ומה זה קשור ארצות הברית ומה זה קשור בכלל. כל השאלות האלה ובעצם הבונים החופשיים בסופו של דבר שיש להם את כל הסמלים האלה והם משתמשים בעיקר בעין הזאת, ומה הקשר לבונים החופשיים וארצות הברית ולמה זה על הדולר. הרבה שאלות שהובילו להרבה תיאוריות קונספירציה, וכמובן הסמלים החזקים של המצרים ודתות וכתות וכל
הדברים האלה. כל מקום אפשר להגיד, במשחקים, בסרטים, בספרים. זה נראה כאילו בעצם יש איזושהי שפה משותפת בעצם, ולא סיפרו לנו עליה. אז זהו, אז אני אשתדל לספר לכם על זה, וזה הפרק הראשון, ונראה מה יהיה הלאה.